אם אתם עדיין מחפשים מה לעשות בכל המועד סוכות, הכתבה הבאה היא במיוחד בשבילכם. תיאטרון, מחול, בובות וחפצים יוצרים תמונה רב-גונית וקומית בהצגה רב-תחומית ששמה שירה בציבור. המופע אותו יצרו יחד אומנים צפוניים מתחומים שונים, יעלה לראשונה בכל המועד בסוכות בפסטיבל התיאטרון אחר בעכו. כתבתנו ליאת הלוי כהן על קברט ישראלי שבו כולנו שרים. השירה בציבור, אחד מסממני החברה הישראלית, הפכה בתיאטרון זיקית למופע קברט של ממש. בזה אחר זה מופיעים בובות תיאטרון, רקדניות מחול, חפצים וצלליות, לצד האקורדיון של יוסי, שזורק אותנו בקלות לימי הראשונים של המדינה. אני חושב שקהל ששוחר השירה העברית ואוהב לשיר בציבור, נכנס ורואה בעצם פעם ראשונה שילוב של אומנויות, שהכל תארת הזמר העברי, שגם בתוך התנועה של הבובות בעצם יש שירים עבריים, בתוך הריקוד יש שירה עברית, אני מנגן, הקהל מוזמן תמיד לשיר תוך כדי המופע, וזה משהו אחר. המופע הזה שיעלה לראשונה בכל המועד סוכות בפסטיבל לתיאטרון אחר בעכו, מזמין קהל שאוזנו קרויה וראשו פתוח לקבל תיאטרון חזותי לא סטנדרטי. אני מרגישה שהקהל מאוד פתוח לזה, מאוד רוצה, מחפש את זה בעידן כזה שכבר ראו הכל, ויצא ככה שיש מלא קטעים והאומנויות משתלבות מאוד יפה אחד בתוך השני, וזה כאילו משהו חדש, משהו שעוד לא ראו. זה מופע מאוד עדין, זה מופע נוגע לא נוגע, נושך ומלטף כזה ביחד, ומשלב נוסטלגיה בצד אחד ודברים מאוד חדשניים בצד שני, זה מין שילוב ומאוד ישראלי. ואם לא תצליחו להגיע לפסטיבל עכו, הקברט הישראלי הזה יחכה לכם גם בתיאטרון הבית של זיקית באזור התעשייה בטפן. שם תוכלו תמיד לא רק לשמש קהל פסיבי, אלא ממש להצטרף לאקורדיון ולפצוח בשיר.